אתה לא מתבייש? יאמה. הדלקת את החנוכיה בלעדיי? בוא תרפיה ולקרמד, חכינו לבאת, רוחה בלע רג'ה. הדלקנו נר, מה לעשות? למה התעכבת? כי לא הצלחתי להתאים עני בא לחליפה, אתה רואה. אני התבלבלתי בין ורוד לכחול. אז הלכת על צהוב. על צהוב, אתה רואה, צהוב חזק. יופי, יופי. תשתה, עשיתי לך תה כמו שאתה אוהב. 70 שקיות על כפית מים. תודה רבה. רגע, מה עם סוכבניות? אין סוכבניות. למה? וואלה, דעתך, אני מחרים את הסוכבניות. ולקדמות, מה עשתה לי? אשתי חממה לסוכבניה במקרוגל. ועפו על היריבה רותחת, חלק שתעל, אני אמר לך. קיבלתי קביעה דרגה 6. בגרזותה? בגרזותה, רע, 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 זה מה בגרושי. אוי, בואי. מה שלומך? גרוע מאוד. מאוד כועס, מאוד עצבני. למה עצבני? על אנטיוכוס הזבל הזה שככה עשה ליהודים. המנובל הזה אנטיוכוס, חוצפה וחרפה. אל תתרגז, זה היה מזמן, אכפת לי מזמן, בסדר? אתה יודע מתי זה היה? אתה היית סטודנט שנה א', זה היה מזמן. אני זוכר, אז עלינו... פה, אתה על הולצ'ה. עליך, טיפש. אתה כועס על אנטיוכוס? בוודאי, היוונים האלה לא מתביישים. מה קרה? לא סובל אותם שהם עשו ככה ליהודים. בטח, איך לא מתביישים? באו להתקיף אותנו עם פילים? אגמד עליהם. מה זה? תגיד סוס, או תגיד חמור. כבשה. או תגיד אכזלה, מה זה? עם פילים? פיל. וואלה, זה מוסרי? זה לא מוסרי. לפחות לא הדלקתי חנוכיה, בוא נשאיר ביחד שיר. מה, לא צריך את זה, מה? אני רואה כיפה. למה צריך כיפה? אתה עם פאה, בשביל מה אתה צריך כיפה? מה, שמים לב שאני עם פאה? לא, מה פתאום, רק כשאתה מתכופף רואים את החריץ. אני יכול להכניס מטוס F-16 בחריץ. טוב, בסדר. יאללה, בוא נשיר. בוא נשיר שיר של חנוכה, בסדר? אל תחלי, בבקשה. מה עוז הסור? ישועתי לחנן שבויה תיקון בית תפילתי ושם תודה בזבח לעת אריתמטבח אמין.